שלום לכם, השבת בעזרת השם נקראת פרשת בעלותך. כתוב בפרשה שחלשה דעתו של אהרון הכהן. אחרי שלמדנו בסוף פרשת נשוא, ששנים עשר הנשיאים הקריבו כל אחד את קורבנו, מתנה לחנוכת המשכן דעתו של אהרון חלשה. אני הכהן הגדול שעובד בבית המקדש במשכן, לא הבאתי שום דבר, חלשה דעתו. כי שבט הטבע לא הקריב כלום. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אהרון שלך גדולה משלהם. שאתה בעצם מעלה, מדליק את המנורה יום יום. הם עשו דבר חד פעמי, אבל אתה עושה את זה כל הזמן. אתה עושה את זה כל הזמן. שמר כתוב, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. כלומר, לא רק שאתה מדליק את המנורה, אתה מעלה את הנרות. המדרש מספר לנו שמשה התקשה במעשה המנורה. הוא לא הבין כיצד צריך לעשות אותה, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, וזה מעשה המנורה, וזה כאילו הצביע, הראה לו מנורה של אש. מקשה זהב עד ירחה עד פרחה, מקשה היא כמראה אשר הראה השם את משה כן עשה את המנורה שואלים במה נתקשה משה? למה זה היה כל כך קשה לו? הרי משה רבנו הוא ידע הכל כמעט אין דבר שהוא לא, לא ידע אז במה הוא כל כך התקשה? מה, מה העניין של משה? כל כך קשה, מה קשה? הוא בעצם לא בנה, הוא לא עשה את הכלים, זה בצלאל ואולייו הכינו את הכלים, אז במה התקשה משה? מה פתאום משה הוא עכשיו צריך להכין את המנורה, בגלל זה הוא, צריך... הוא התקשה, לא ידע לתת הוראות? מה העניין? על כך עונים, זה לא שהוא התקשה טכנית איך לבנות את המנורה, משה רבנו, הוא רואה את המנורה בשיא תפארתה, הוא רואה איך היא מאירה, אבל הוא ראה את כל הדורות הבאים. הוא ראה שעם ישראל עוד יעבור פוגרומים, יהיה תקופת חושר של עם ישראל. הם יעברו שואה ואינקוויזיציה וגלות וחורבן וירדפו אותם. תקופות קשות יהיו בעם ישראל. הוא לא מבין מה זה המנורה, איך מנורה, על מה אתה מדבר הקדוש ברוך הוא? איזה מנורה אתה אומר? יש פה תקופות קשות, את זה אני לא מבין. על כך אומר לו משה, כמראה. מה הכוונה כמראה? הפעם הראשונה. שמשה רבנו נתגלה אליו השם, זה היה בסנה. ואיך כתוב שם בסנה בספר שמות? כתוב, אסור ענה ואראה את המראה הגדול הזה. מדוע לא יבער הסנה? כלומר, השם נגלה אל משה בסנה, ושם כתוב, אראה את המראה. שם כבר השם רמז למשה רבנו, שבני ישראל יהיו גם בתקופות קשות. ולכן אני נגלה אליך מתוך חסני שיח קטן, קוצני, כן? להראות שבכל צרתם לא צר. כמראה אשר הראה ה' את משה. משה תזכור, המנורה נכון בשיא תפארתה מסמלת את עם ישראל כשהוא מקיים תורה ומצוות. אבל עוד יהיו אולי תקופות שעם ישראל לא יקיים תורה ומצוות, ולכן אני אצטרך להקטין, אמנם האש תבער, עם ישראל ישרוד. אבל הוא יהיה הרבה יותר קטן, יותר נמוך, כמו אותו מראה שנתגליתי אליך בסנה. ואולי עכשיו אפשר להבין, כשעם ישראל מקיים תורה ומצוות, למה הוא דומה. על כך אומר דוד המלך בתהילים קי"ט. פתח דבריך יאיר מבין פתאים. הפתיחה של כל דבר ודבר, של כל חומש וחומש, הוא מאיר אפילו את הפתי, אפילו את אותו אחד שלא כל כך מבין הרבה. למה מתכוון דוד המלך? אומר דוד המלך, במנורה יש שבעה קנים. הפתיחה של ספר בראשית, זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. שבע מילים. בספר שמות יש לנו, ואלה שמות בני ישראל, הבאים מצרימה, את יעקב, איש וביתו באו, 11 מילים כנגד 11 פרחים שיש במנורה. במנורה יש תשעה כפתורים, כנגד תשע מילים שיש בתחילת ספר ויקרא. במנורה יש 18 טפחים גובה, כנגד 18 מילים שיש לנו בפתיחת ספר במדבר. המנורה יש 22 גביעים. כנגד הפסוק הראשון של חומש דברים, שיש בו עשרים ושתיים מילים. זאת אומרת, ברגע שאנחנו לומדים את התורה, המנורה עומדת בשיא תפארתה, כמראה אשר הראה השם את משה. ואם חלילה אנחנו לא לומדים את התורה, אז יהיה כמראה שהשם נתגלה אל משה בסנה. הכל תלוי בנו. נקיים תורה ומצוות, המנורה תעיל בשיא תפארתה. שבת שלום ומבורך.